ממש לאחרונה בגלל הפרת תנאי בהסכם. במה מדובר? שלום לעורך הדין בועז אמיר, שמתמחה במקרקעין ובדיירות מוגנת במגזר החקלאי. שלום אדוני. שלום, שלום וברכה. אז קודם כל, תעשה לנו קצת סדר בסיפור הזה. אנחנו שומעים על הרבה מאוד מקרים מעניינים במשקים החקלאיים. נכון, המשקים, הנחלות זה עסקה מורכבת ביותר. עסקה בנחלות זה לא כמו עסקה בעיר, שהיא מאוד פשוטה. בנחלות יש המון תנאים, יש המון מגבלות, והסדר הוא לא רגיל. זאת אומרת, במקרה דנן, דרך אגב, התקלה הייתה של הקונים מצד אחד שהם הפרו הסכם שהם חתמו, ומצד שני, בית המשפט אמר גם בתיק הזה, שבעצם המוכרת גרמה לעיכובים בתשלומים. אבל ההפרה לא הייתה בגלל העיכובים בתשלומים, אלא בגלל שהם הפרו סעיף אחר, ואני רוצה כאן להסביר את ההבדל בין העיר לבין הכפר לצורך העניין. כן. שבן אדם רוצה לקנות משק או נחלה במושב, דבר ראשון, הוא צריך, אחרי שמתאים לו, והוא בדק כלכלית, ויש לו את הכסף וכל מה שקשור, דבר ראשון צריך לעבור מה שאנחנו קוראים בשפה של פעם ועדת קבלה, או שהאגודה תאשר אותו, האגודה החקלאית. כי בלי אישור של האגודה החקלאית, רשות מקרקעי ישראל לא תפתח את התיק אפילו, אם אין לנו אישור של האגודה. ולכן, במקרה שלנו, הוא קיבל אישור של האגודה, ואפילו קיבלו אותו להיות חבר אגודה, אבל ההסכם שהוא הפר אותו, אמר, אתה לא נוגע בהטבות שלנו, של האלמנה, של המוכרת, לפני שאתה גומר לשלם את הכל. מה ההשלכות של ביטול חוזה מכר? ביטול חוזה מכר, ראשית כל, זה כל אחד צריכים לחזור למצב הקודם. היא צריכה להחזיר לו את כל הכספים שהוא שילם, והוא צריך לבטל את כל האישורים שהוא קיבל, קרי, במקרה דנן, החברות באגודה היא אמורה להתבטל, היא אמורה להחזיר לו את כל הכספים, והיא כבר הייתה משכנתא ראשונית נניח שאישרה לו לשלם, היא צריכה להחזיר לבנק למשכנתאות את הכסף ששולם בגין המשק. אז מה ההמלצה שלך למי שנמצא רגע לפני חתימה על עסקה כזאת? מי שנמצא רגע לפני חתימה, ראשית כל, יוודא שהאגודה תקבל אותו. זאת אומרת, בבדיקות מוקדמות, יכול להיות פגישה עם ועד האגודה, פגישה בדבר אחר. דבר שני, הוא יבדוק את מצב הזכויות, לראות שאין לנו שום עיקולים ושום עיכובים אחרים שיכולים לחול על העניין. ודבר אחרון, אני מציע לו לבדוק את היקף הזכויות שהוא הולך לקנות. כי לפי הכללים החדשים של רשות מקרקעי ישראל, חייבים לרכוש את מלוא הזכויות. זה פשוט הרבה מאוד כסף. ואם אתה לא בנוי לכך מלכתחילה, אז אתה נתקל בזה, ואז העסקה יכולה להימשך הרבה מאוד זמן. יש עוד הבדלים משמעותיים בין עסקאות עיר לעסקאות בכפר? עסקת עיר לרוב היא מתבצעת בטאבו, זאת אומרת אחרי שחתמו את ההסכמים את הכל, אז בטאבו מעבירים את הזכויות מהבית, מה שאנחנו אומרים גוש חלקה ותת חלקה, אל הקונה. בעסקאות בכפר, בהמון מקומות עדיין הסוכנות מעורבת, האגודה החקלאית מעורבת, מנהל מקרקעי ישראל, ורק בסוף מעבירים לו את הזכויות, לעתים, וניתן לרשום אותם בטאבו. אבל זה פשוט מאוד מאוד מורכב. עורך הדין בועז אמיר, מתמחה במקרקעין, עובד דיירות מוגנת במגזר החקלאי. תודה רבה לך. תודה לכם. אנחנו יוצאים להפסקה.